טוב לכם. אם לא יהיה שינוי של הרגע האחרון, תגיע השבוע רפורמה לקריאה ראשונה במליאת הכנסת. גם השבוע מחאת המונים ברחבי הארץ, מיד נהיה במוקדים השונים. במחאה בתל אביב ובחיפה, וגם בהפגנות הימין בירושלים שקורות להידברות. כאן באולפן ילוו את השידור שלנו אריה גולן מכאן בית ושירית אביטן, פרשנית פוליטית. שבוע טוב חברים. וגם איתנו בתוכנית חברי הכנסת אייזנקוט, קטי שטרית וסגנית שר האוצר מיכל וולדיגר. אבל לפני הכל, אנחנו לתל אביב, אלייך דנה הרקצי. שלום קרן, אז שבת שביעית של מחאות יוצאת היום לדרך. המפגינים החלו לעשות את דרכן ממקום ההתכנסות בכיכר דיזינגוף, הם עושים את דרכם לכאן רחוב קפלן, בהמשך כאן למטה בקריית הממשלה, שם תארך העצרת הגדולה עם נועמים וגם הופעות. הם יוצאים לדרך עם דגלים, שלטים, חזיזים וטופים ומגיעים לכאן. כאן מתחילים להתאסף המוני אנשים למחאה הזאת. המשטרה כבר החלה, חסמה את הצירים של רחוב אבן גבירול, גם רחוב קפלן, הרחובות הסמוכים, וגם העליות והירידות למחלף השלום בנתיבי איילון. כל זה כמובן מצטרף למחאה שמתכוונים לקיים גם ביום שני. ענף ההייטק, הם אלו, כן, גם ביום שני, היום שבו למעשה יצביעו מליאת הכנסת על הרפורמה המשפטית. מי שמוביל את המחאה הזאת, השביתה האזרחית, הם ענף ההייטק, אבל מצטרפים אליהם עוד סקטורים בדומה ליום שני האחרון. ראינו גם אז שביתה אזרחית, הם הולכים לשחזר את זה ואומרים ביתר סט וקוראים לעוד אוכלוסיות להצטרף. כן דנה, אבל באופן מפתיע דווקא יושב ראש ההסתדרות מודיע שהוא לא יצטרף ולא יגבה את המחאה הזאת של ענף ההייטק. נכון, אז אחרי שבהסתדרות ישבו על הגדר, אז השבוע יושב ראש ההסתדרות הודיע באופן נחרץ, אנחנו לא לוקחים חלק עד עתה להגו להסתדרות, המחנה הצבוע כמו שהוא מכנה את אותם מפגינים, עכשיו הם זקוקים לעזרתנו. על הפרק עומד המסע ומתן מול משרד האוצר על הסכם שכר במגזר הציבורי, הוא אומר שהוא מתקדם יפה, הוא לא רוצה לסכן את זה, ולכן ההסתדרות לא תיקח חלק בהשבתת המשק. אז אנחנו ככל הנראה נראה את אותם דמויות של רופאים ואנשי מערכת בריאות הנפש ועוד אנשים מהמגזר הציבורי שפשוט ייקחו יום חופש על חשבונם, גם כן. עסקים פרטיים שיקחו חלק במחאה הזאת. היום אנחנו רואים את ענף ההייטק מעלה הילוך, יוצאים בפנייה אישית לניר ברקת, מי שהיה עד לאחרונה עמית שלהם בענף ההייטק. הם מצטלמים, אנשים בכירים כמו זוהר לבקוביץ' וישי גרין, מצלמים את עצמם, אומרים לשר הכלכלה, אתה פתחת את ענף ההייטק, אם אתה לא תצא נגד הרפורמה המשפטית, אתה פשוט תביא לסגירת ענף ההייטק. אלו הדברים שאומרים לו היום בסרטון שהם מוציאים. כל זה מתכנס למחאה הגדולה הזאת, העצרת כאן, וכמו שאתם רואים מאחוריי, ההמונים שמתכנסים, מגיעים לכאן עם דגלים. בהמשך אנחנו נראה את המיצגים שהכינו, עושים את דרכם. האנשים עם המיצגים כל הדרך עם חזיזים, טופים כן. ושלטים, מגיעים לכאן לעצרת הגדולה הזאת שהם מתכננים היום, ואנחנו כמובן נמשיך להתקן מכאן. כן, תודה רבה לך דנה הרקצי על הדיווח הזה. אנחנו רוצים עכשיו להפסקה קצרה, וכשנחזור נדבר איתך, הפרופסור יפעת ביטון, על הסנטימנט של מצביע הליכוד בעד הרפורמה, ולמה השינויים בהרכב לוועדה למינוי שופטים כל כך חשובים להם. מיד חוזרים. אנחנו יכולים לעשות פה היסטוריה ביחד. להכניס לפה 30 משפחות בבת אחת, זו רעידת אדמה. נוסע עוד פתודר. אנא ביש לי בית ליהוד. איסט סייד, סדרה חדשה. מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11, וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. אנחנו לא מוכנים למות. לא טוב למות בעד ארצנו. עדיף לחיות בסן פרנסיסקו על המים.
החברה הישראלית משנה את פניה. מדינת ישראל לא נוסדה כדי להיות מדינת ההלכה האורתודוקסית. אנחנו חזרנו ארצה בשביל תל אביב, מה פתאום? חזרנו של חברון, של ירושלים. כל הזעקה שהשתקת, אתה תקבל אותה בריבית, ריבית. אתה מסתכל אחורה ואתה אומר, מה? איזה מין סיפור סיפרתי לעצמי עד היום? מכונת המיתוסים, סדרה חדשה. רביעי אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. התוכנית בחסות... דקה, אפשר לשלם חשבון חשמל בוואטסאפ. אומרים וואטסאפ. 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 חברת החשמל, גם בוואטסאפ. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. אקים, להיות שווים. מבצע הדרמה הארצית. מיד נחזור לעסוק בקרב על הרפורמה, אבל קודם, גם זה קרה היום, משלחת ישראלית ובראשה סמנכלית אפריקה במשרד החוץ שרון ברלי, סולקה היום מאולם פסגת ראשי מדינות האיחוד האפריקאי ה-36 באדיס אבבה, עם הפרטים גילי כהן, שבוע טוב. כן, קרן, שבוע טוב. תקרית חריגה ומאוד לא נעימה התקיימה היום בכינוס של האיחוד האפריקני, כאשר השגרירה, יותר נכון, הבחירה במשרד החוץ שנשלחה לטובת האירוע הזה, פשוט סולקה מהאולם. התמונות מדברות בעד עצמן, רואים אותה מוקפת באנשי הבטחה, השגרירה שרון ברלי, כאשר היא למעשה נשלחה מטעם ישראל, מטעם המדינה, היא סמנכלית במשרד החוץ, סמנכלית אפריקה במשרד החוץ, ופשוט מוצאת מהאולם, למרות שיש לה אקרדיטציה, כלומר היא קיבלה אישור רשמי לשהות באירוע הזה, בכינוס הזה, ובכל זאת מוצאת מהמקום. תחילה ממה שאני מבינה, ניגשו אליה וביקשו ממנה לצאת, היא סרבה, טענה שיש לה אישור לשהות בכינוס הזה, ולאחר מכן פשוט הגיעו אותם אנשי הבטחה, כפי שאפשר לראות בתיעוד משם. במשרד החוץ אומרים בצורה די חריפה, שזה מהלך שהובל על ידי שתי מדינות, אלג'יריה ודרום אפריקה, אפילו קושרים את איראן, למרות שאני ממש לא בטוחה שיש קשר לאיראן ספציפית במקרה הזה, או פשוט התבוננות במפת היחסים הדיפלומטית של ישראל ואותן מדינות שאינן מעוניינות בכך שישראל תקיים קשר רשמי וגלוי איתן. ובסופו של דבר, ישראל אומרת בצורה גלויה היום, אנחנו רואים זאת בחומרה, כנראה שיהיו גם צעדים רשמיים כלשהם שישראל תנקוט בסוגיה הזו. וצריך לזכור, ישראל קיבלה מעמד של משקיפה באיחוד האפריקני רק בעת האחרונה, חגגה את זה מבחינה דיפלומטית, והנה אנחנו רואים שהלכה למעשה זה לא ממש עובר. תקרית חריגה מוצאת בכוח נציגת ישראל בכינוס הזה של איחוד האפריקני. רק נאמר שממשרד החוץ נמסר שהם קוראים למדינות אפריקה לעמוד מול הפעולות הללו שפוגעות גם בארגון וגם ביבשת אפריקה כולה. זו הודעת משרד החוץ, אני מאמינה שיהיו עוד התפתחויות בהמשך. תודה רבה גילי כהן. תודה. ועכשיו ערב טוב, שבוע טוב על פרופסור יפעת ביטון, נשיאת מכללת אחווה לחינוך. שבוע טוב גם לכם חברים. לחינוך ולמדעים. לחינוך ולמדעים. רצינו לעסוק בסנטימנט של הבייס הליכודי בנוגע לרפורמה במערכת המשפט. אחד הסעיפים שזוכים לתמיכה כמעט מלאה בכל עיר מרכזית בפריפריה זה הסיפור של הוועדה לבחירת שופטים בגלל היעדר הייצוג של שופטים מזרחים בבגץ. ורציתי לשאול אותך, אם יש בכלל קשר בין הזהות של השופט לבין פסקי הדין שיכולים להתקבל, או שזה נושא שהוא טכני ובכלל לא מהותי? אני חושב שיש פה שתי שאלות של קשר שאפשר להעלות. אחת זה, האם יש קשר בין זהות החברים בוועדה לבין מי שנבחרים? אנחנו יודעות, שוב, זה כל הזמן חוזר לנקודה הזאת, במשך 40 שנה כבר בקירוב, שולט פה הימין, הוא יכול היה עם הנציגים שלו בוועדה, תמיד יש לקואליציה נציגות משמעותית בתוך הוועדה לבחירת שופטים. הרבה פעמים אנשים לא יודעים את זה, הם חושבים שהוועדה בנויה רק משופטים, זה ממש לא המצב. שופטים למעשה מיעוט. זה נכון מהצד השני ששופטים מצביעים פה אחד.
כלומר, הם מצביעים כגוף אחד. ולכן זה בעייתי לדבר על איזה פלורליזם של דעות. מה שאני חושבת שבהחלט אפשר לומר, זה שככל שהמטרה היא לגוון את השופטים בבית המשפט העליון, אני לא יודעת כמה זה בוודאות, זאת אומרת, יש קשר לוועדה לבחירת שופטים, אבל לא מעברת הכוח מהשופטים אל הפוליטיקאים, לא בכך תעשה את זה, כי לפוליטיקאים הייתה... אבל למה זה חשוב בך שיגידו? בדיוק. זאת השאלה החשובה השנייה, אני חושבת, של הקשר בין זהות של שופט והתוכן של הפסיקה שלו. אז יש פה כמה דברים מעניינים. קודם כל, אני חושבת שבאופן מאוד מובהק, אם אנחנו מסתכלות על... היו מעט מאוד שופטי בית משפט עליון ממוצב אזרחי. עד היום אנחנו מדברים על נניח שניים מהבולטים ביותר בתקופה האחרונה, זה השופט חלימה, סליחה, השופט אדמונד לוי. אדמונד לוי. שכיהן זמן רב, כיהן כעשור בבית המשפט העליון, ומי שמכהן בימים אלה, השופט אלרון. אם את מסתכלת על הפסיקה של שני השופטים האלה, את רואה באופן מובהק סממנים חברתיים, שעולים מתוך הפסיקה הזאת. השופט אלרון טיפל המון בנושא של, למשל, הסעה של ילדים צרכים מיוחדים לבתי ספר רגילים. האם גם הם זכאים להסעה מיוחדת ונתן להם את זה? עסק בנושא של זכויות של תלמידים ערבים, ללמוד בשפה הערבית, להיבחן בשפה הערבית. זה לאו דווקא אם הוא מזרחי, אז הוא גם ימני. זה מה שאת אומרת? לא, מה שאני אומרת זה שאלה שופטים שהזכויות החברתיות כלכליות, נושאים של חינוך, של דיור, דברים מהסוג הזה, זכויות כלכליות הן מאוד, ושל בריאות, מאוד רלוונטיות לשופטים האלה, מהדהדות מאוד בתוך הפסיקה שלהם. ויש גם נושאים מזרחיים מובהקים, אם אנחנו מסתכלים שוב על הפסיקה של השופט אלרון בהקשר של חטיפת ילדי תימן, הוא שופט שהורה לפרקליטות להזדרז ולאפשר העדה של אימא שטוענת שהילד שלה נחטף בבית המשפט. אני יכול לומר, כן ירבו כמוהו, וכן ירבו כמו אדמונד לוי, זכרו לברכה, ויבדל אלרון לחיים טובים וארוכים. אבל פה לא, העניין הוא לא זה. העניין הוא שהממשלה, השליטים רוצים לבחור את השופטים. זה העניין. אני חושבת שזאת נקודה מאוד חשובה שאתה מעלה. זאת הנקודה שגורמת לי להתנגד לסעיף הזה ברפורמה. רגע, אבל... ממש לא מסכימה עם זה. כי הממשלה רוצה לבחור שופטים. עכשיו ככה, הסיסמה, ולא סתם... אבל מה אתה עושה, אריה? מה אתה עושה עם המורכבות הזאת? אתה אומר מצד אחד, זה מה שהממשלה רוצה לעשות. שירית, אני רואה פה לא מסכימה. תכף אנחנו לא נתבקר. אבל השאלה היא, גם אם הייתי מסכימה עם מה שאתה אומר, עדיין אני מסכימה בגדול עם מה שאתה אומר, עדיין השאלה היא... עם האתגר של חוסר הגיוון והאליטיזם של מערכת המשפט. איך אנחנו פותרים אותו? אבל יש פה בעיה. קודם כל פותרים אותו בזה שהשופט, שנייה, שנייה. ראיתי רעיון של צלוני קובן עם השופט. תכף נראה את הקטע הזה, אבל בוא נשמע קודם את... נשיא בית המשפט העליון, אהרון ברק, הוא הודע שזו הייתה טעות. תכף נראה את הקטע הזה. בעיניי זה לא טעות, זה סקנדל. סקנדל? אבל אי אפשר לעזוב את הסקנדל. 30 שנה מערכת המשפט נמצאת בלב המגרש הישראלי. היא מקבלת החלטות שנוגעות לכל אחד ואחד מאיתנו. היא נוגעת בפרטים שנסגרים בכנסת, ואז מגיעים לקריאה רביעית, קוראים לזה בהלצה, בבית המשפט העליון. אי אפשר שבמקום הזה ישבו אנשים מאותה חונטה שלא מייצגים את העם על גווניו. מזרחים, אגב, בעם זה בכנסת. ושמרנים, זה הכנסת מייצגת את העם. וכל מי שצריך. בואו נשמע דברים, בואו נשמע את הדברים שיש להיות. בבית המשפט העליון יש שני שופטים שהם גרים בהתנחלות. יש שופטים דתיים רבים, שירית. אין שופטים מקצוענים דתיים, ימנים, מזרחים. אבל הייצוג של הציבור זה בכנסת. יש שני שופטים שמתגוררים בהתנחלות היום בבית המשפט העליון. יש שופטים... המספר, האחוז, כן, של שופטים שהרקע שלהם דתי הוא גדול יותר מהרקע שיש בחברה הישראלית. דווקא בוא נראה אבל את באמת את ה... קשה בעיניי, דווקא הסיפור המזרחי לא נמצא פה. בוא נראה את הדברים. בוא נראה את הדברים שאמר. בוא נראה את הדברים שאמר אהרון ברק לרוני קובן ונמשיך משם. הגישה שלנו הייתה, היא עדיין היום, אותה גישה, שלבית המשפט העליון צריך למנות את השופטים הטובים ביותר. כל השופטים האשכנזים היו הטובים ביותר? חלק מהם בטח היו בינוניים. באמת אני שואל אותך, אדוני, איך לא היה מרוקאי אחד good enough בשביל בית המשפט העליון? איך זה יכול להיות? אבל היו. לא מרוקאי, אבל נקרא לזה מזרחי. כן, ספרדי. כן, בואו נתייחס לפיל שבחדר, והתחלנו בזה שאמרנו שהליכודניקים בבייס מרגישים שהדירו אותם, שזאת קליקה סגורה שמצופפת שורות. זה לא רק ליכודניקים, אגב, גם אני חושבת את זה. ואת יודעת מה? גם את היית מעומדת לבגץ, ומה לעשות, מוכשרת, היית בהרווארד, את פרופסורית, יש לך דוקטורט בייל,
מצטיינת, נולדת בקריית מלאכי. אז איך זה שגם כשמצאו מישהי שהיא מתאימה, לא בחרו אותך? תראי, אני לא חושבת שהסיפור שלי הוא הסיפור העניין. הוא לא הסיפור שלך, אבל... כן, אני חושבת ש... שוב, אומרים שהאישי הוא הפוליטי, במובן הזה אני לא בורחת מזה, שזה ברור שאם הטענה שלך היא שברור שהיו מועמדים, שיכולים היו להתאים, אז אני חושבת שהתשובה היא בוודאי שכן. יחד עם זאת, ופה אני חוזרת אל הדברים שאמרה שירית, בסוף מי שהיו שותפים לבחירה הזאת, ומי ששותפים לניהול של המדיניות של מדינת ישראל, בראש ובראשונה לא שותפים. המרכיבים המרכזיים זה בעצם הקואליציה, הממשלות לדורותיהן. אני לא רואה את אותן תלונות מגיעות אל הממשלה שלו, דאגה לטפח את, את הפריפריות מספיק, כשהשופט אדמונד לוי עמד ואמר לאותר שלדעתו כל ילד מהפריפריה צריך לקבל שכר לימוד, הוא בסופו של דבר מי שלא אפשר את זה, זה משרד החינוך שהיה בשליטת הליכוד, שלא נתן לילדים מהפריפריה ולא נתן להם שירית שנייה. גם היום, אני אומרת לך בתור נשיאה של מכללה אקדמית בדרום, אין לילדים מן הפריפריה זכות ללמוד בחינם, והרבה פעמים זה מה שגומר את היכולת שלהם ללמוד ולהתקדם. ולכן אני אומרת, אף אחד לא צריך להטיף לי על, על החשיבות של ההכרה בזכויות של ילדי הפריפריה במקרה הזה. יש עוד זכויות של מיעוטים שנפגעות במדינה הזאת. מי שאחראי על זה בראש ובראשונה, זה הממשלה. הפוליטיקאים, והפוליטיקאים האלה עומדים לבחירה אחת לארבע שנים, ובמקרה שלנו גם אחת לשנה או שנתיים, והם מוחלפים, כי העם רוצה או לא רוצה אותם, מאמין, 40 שנה או לא מאמין. לא, הוא התחלף בין לבין, אבל הוא מאמין ביכולות שלהם או לא מאמין, ומדיח אותם מהשלטון. השופטים נכנסים לבית המשפט, תם הטקס. את לא יכולה להזיז אותם. אז אפשר להגביל כהונה. לא, אז צריך להתחיל בשלב שבו את מגוונת את בית המשפט העליון. אין בעיה, צריך לגוון. שם זה מתחיל. אבל מי יגוון? מי? הפוליטיקאים יגוון? למה הם אמונים על גיוון? כי עוד ארבע שנים יהיה להם בחירות, עוד שנתיים. לא, אבל האינטרס... וזה האינטרס שלהם, כי הציבור רוצה את זה. והם יודעים שאם לא יעשו את זה עכשיו, הם לא יבחרו. רגע, הציבור חלוק כרגע מחולק לשניים. נכון. אז כשאת אומרת הציבור, את מתכוונת חצי מהם. אגב, גם הציבור הליכודי מחולק לשניים. לא כל הליכודניקים תומכים בסעיף הזה, נכון. שהממשלה תבחר את השופטים. לא, אבל אני אומרת, כשאומרים יש שם אחוז גבוה, הציבור, אחוז זה לא נכון. אחוז גבוה זה... מאוד נכון? של אנשים, ליכודניקים וימנים ורבנים, ורבנים שמתנגדים להשתלטות של הממשלה לא, על בית המשפט. לא, הם רוצים רפורמה בהידברות, הם רוצים הסכמה. בהידברות, הם רוצים ו... אולי לפדר אני, מעט את הזה. אני גם בעד רפורמה בהידברות, כי אחרת לא ישתנה כלום. צריך לשמור, תראו. צריך לשמור על העצמאות של המערכת המשפטית. אני, מאוד לא פשוט לי להיות פה ולומר את הדברים האלה בתור מי שיש לה המון ביקורת על המערכת הזאת. אני חושבת שהיא אליטיסטית בהרבה מאוד מובנים, אבל אני חושבת גם שהיא סוג של התחילה איזשהו הליך של חזרה בתשובה, והדרך שלנו לייצר את התיקון שלה הוא על ידי זה שאנשים שמתאימים לזה ושהם נמצאים בתוך המערכת, ויש כמה וכמה מאיתנו, ואנחנו באמת מתחיל לצמוח פה דור של, שמבקר את המערכת הזאת ומצליח להניע אותה מבפנים לשינוי. אפשר גם מבחוץ, אסור לרסק את מערכת המשפט, אסור של הקואליציה בעצם לממשלה תהיה בעצם יכולת לשלוט בבית המשפט. פרופסור יפעת ביטון, נסכים כולנו שבג"ץ חייב להיות יותר מגוון. בוודאי. תודה רבה. ושהיא הייתה צריכה להיות שופטת עליונה. כן. זה אני סומכת עליך שאתה תטפל בזה. טוב, בואו נשים נקודה ונחזור עכשיו למחאה עם המפגינים בחיפה. נמצא כתבנו חן ביאר. שלום חן. זה האור שלכם. תודה רבה. כן, שלום ערב טוב לכם. כאן בברכן קורא בחיפה, מדברים המארגנים על 15 אלף מפגינים. רשמי של מפגינים, אז אני נאלץ להסתמך על המארגנים בנוסף למה שאני יכול לראות מהמקום שבו אני נמצא. זה נראית לי הערכה סבירה ביותר. ראינו ושמענו את ציפי לבני, שרת החוץ לשעבר, מסיימת כרגע את הנאום שלה. היא הנואמת המרכזית כאן הערב. היא אומרת, זו לא עוד רפורמה, זו מלחמה על העתיד של המדינה הזו. גם חברת הכנסת מירב כהן מיש עתיד תנאם כאן בעוד זמן קצר, וגם תושבי הצפון בתחומים שונים שיבואו וידברו כאן היום. אבל אני חושב שהדבר המרכזי כאן הערב, 15,000 מפגינים, אם זה אכן המספר, וגם אם זה מספר שהוא קרוב לו, מצליחים כאן שבוע אחר שבוע לייצר הפגנות של יותר מ-10,000 מפגינים, ואם אנחנו מכירים את היסטוריית ההפגנות של חיפה, זה בהחלט, אני חושב, משהו שניתן לזכוף כהישג לזכות מארגני המחאה. באופן אישי לחלוטין, הוא מאוד משמעותי בשבילי, כי הבן זוג הראשון שלי, שער עפרוני, היה יליד חיפה ונולד וגדל כאן, ובגיל 28 הוא מת. תודה רבה לך, חן ביאר. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה אחרונה, ואחריה נהיה פה עם גדי איזנקוט באולפן. מיד חוזרים. Let's go!
my diablo I can go. East Side, סדרה חדשה, מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11, וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. השבוע בפגישה אדיר מילר. נדבר על למה אסור לך לבכות בטלוויזיה, על הלילה הקשה בחייך, וגם נסכם את הקריירה המפוארת שלך בכוריאוגרפיה. שים לב, רמזור, פרס אמי, תדהמה. אגרוף, אגרוף זיקוק. השבוע. השעה היא 8 בבוקר. נשיאת העליון הצליחה להיכנס. Judges in Poland became a kind of public enemy. We are on the way to dictatorship. We are certainly not a democracy anymore. What is now happening in our country, it's no way democracy. No way. דמוקרטיה, סוף. בשבוע הבא, בחדשות הערב, בכאן 11. התוכנית בחסות. פיצחנו את המתכון לבוקר מפנק. דלי פקן של תלמה, מכיל 41% דגנים מלאים. צ'זה, קוצ'יני איטליאני. גם כאן בישראל. שקע, תקלה. צריך לשלוח הודעה לחברת החשמל. איפה הטלפון? אצלך ביד. חברת החשמל, גם בוואטסאפ. להיות שווים. מבצע הדרמה ארצי. הכל פוליטי, חזרנו ואיתנו באולפן. חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, מברוק. חברת כנסת בפעם החמישית, אחרי ששרת התחבורה התפטרה. בואי נדבר על זה שמאז הקריאה המרגשת של נשיא המדינה להידברות לא קרה כלום. ונסתכל על סקר שעשינו בכאן חדשות, דודי חסיד עשה בעבורנו, שבדק במה תומכים מצביעי הליכוד וגילה ש-49% ממצביעי הליכוד בעד עצירת הרפורמה. מה דעתך? עצירה, לא לשם עצירה לגמרי. עצירה כדי לקדם הידברות. נכון, אבל אנחנו יודעים טוב מאוד מי לא רוצה להידבר. את יודעת, שמעתי במקרה את רוטמן ביום חמישי בראיון, והוא אומר, ביקשו להביא את החוק, את הרפורמה, הבאתי את הרפורמה לוועדה, למה הביאו? ביקשו להביא את שר המשפטים לוועדה, למה הבאתם אותו? זאת אומרת, אין פה עניין, האופוזיציה כנראה, אבל מי אמר אפילו לא דקה נעצור את הרפורמה? לא שמעתי? מי אמר, לא נעצור את הרפורמה אפילו דקה? אני רוצה לשאול אותך משהו, אריה. לא, תעני לי את זה. אני אגיד לך, אתה זוכר ש... לא, תעני לי את זה, ואחר כך אני אענה. אריה, יקירית, סבלנות שנייה אחת. אתה יודע, עוזי דיין, בתקופת ההתנתקות, אמר לחבריו, א' בית יהושע, ועמוס עוז, וגרוסמן וכולי, חברים, בואו נקשיב להם, בואו נשמע מה יש להם להגיד. אתה יודע מה הם אמרו לו? קודם נפנה, אחר כך נדבר. זה לא אצלנו. אתם לומדים מהם? זה לא אצלנו. אתם לומדים מהם? אצלנו אנחנו מוכנים להידבר, אנחנו מוכנים לשבת. מי אמר למי? אפילו לא דקה, לא ענית לי. אז אני אסביר לך, כי יאיר לפיד ברגע... לא תסביר, תגידי תשובה. יאיר לפיד ברגע שהוא אומר, נחכה 60 יום... זה הוא אמר אחר כך. זה כדי להיכנס לפגרה של הקיץ. זה הוא אמר אחר כך. זה כדי למשוך זמן. כשהנשיא יצא... ואמר, בואו נתכנס. אני אעזור לך, מה עושה התקשורת? ונעשה הידברות. אגב, אני תומך בהידברות. הדרך היחידה לעשות משהו זה להידבר. מההפגנות לא יצא כלום, כי בסוף קובעים בכנסת. מי אמר... יפה מאוד. אני אומרת, אנחנו דמוקרטים. לא הענק הוא קובע אלא תעודת זהות. כל אחד דמוקרטי. אבל קטי, מי שמכיר את... מי שמכיר את... בואו נדבר, אבל מי אמר, כשהנשיא יצא עם היוזמה שלו, אפילו לא דקה. ובכל זאת, רגע, מוכן לשבת. אוקיי, אז את לא יודעת מי, לא, אז אני יודעת, אגיד לך. אני יודעת, שר אני המשפטים, נכון, מר אני... יריב לוין אמר, אפילו יודע. לא אבל, דקה. אבל, תזכרי את זה אבל. תקשיב טוב טוב, אבל ניתן שבוע ימים לפחות, אתה יודע, תראה רצון באמת לשבת ולהידבר. השאלה, יצא רוטמן יחד עם שר מהאוצר.
עם סמוטריץ', מי שמגנים אותו בכל מקום בשמאל, וקוראים לו דמון אחד גדול, קם ואמר, אנחנו מוכנים לשבת, מוכנים להידבר, אבל אין לך בצד השני קטי, פרטנר. באמת ש... הצד השני בני רוצה שפיכות דמים, בני רוצה גנץ, צבא. רגע, לא רוצה שפיכות דמים. זה עלילת דם מה שאת סליחה? אומרת. סליחה? הוא לא אומר את זה רון חולדאי? לא אמר את זה אולמרט? לא, את מבינה טקסטים. פנים מול לא, פנים? תסלחי לי, קטי, את מבינה טקסטים. את מעוותת. הוא אמר במדינה שיש דיקטור... אם את אומרת את זה... למה הסלחנות הזו, אריה? לא, כי אני הקשבתי לו, ואני לומד ממה שאנשים אומרים. אני מקשיב, מקשיב לביבי, מקשיב ליריב לוין, מקשיב לרוטמן, ואני מקשיב לכולם. והאמירות שלהם הם אמירות של הידברות? זאת אומרת, הוא לא אמר, אנחנו כבר בדיקטטורה, ואת מודה בזה שאנחנו בדיקטטורה, אם את אומרת שהוא דיבר, איים בשפיכות דמים. כי הוא אמר, מדיקטטורה חוזרים... רק בשפיכות דמים. אנחנו אבל עוד לא בדיקטטורה. אבימו אמר את זה, מה זה אומר? לא, זאת אומרת שאנחנו עוד לא בדיקטטורה, ושנזהר שלא... אפשר לגנות גם את מה שאמר רון חולדאי. אבל בואו... אריה, בואו נהיה גם... לא רק נהיה תקשורת שקצת מתבלבלים האם היא הנדסת תודעה, או האם היא באמת באה להגיד... אנחנו לא מתבלבלים. בואו ננסה באופן מחנך לבוא לציבור ולהגיד לאותו ציבור שמפגין כרגע, מותר לכם להפגין. יש חופש הביטוי, אבל לא חופש השיסוי. לא ייתכן שהשתמשו במילים, מילים גוררים אחר כך. על איזה מילים? המילה גוררת אחר כך. על איזה מילה את מדברת? מעשה. אז אומר לך. ציטוטים. אולמרט, רק בהפגנה האחרונה ביום שני, אמר, עד עכשיו כנראה דיברנו בנועם, עכשיו נדחוף את הגדרות, נעמוד פנים מול פנים, הרמטכ"ל. שים לב, זה לא אנשים מהיישוב, זה אנשים שהובילו מערכות, את מערכת הביטחון, הובילו את המערכת הממשלתית, הובילו דברים, ואם הם אומרים את זה, מה יגידו אחרים? לא, גם בוא ניקח את זה להגיד גולן. אריה גולן, בוא נשים את זה על השולחן אבל. ולוחמים. אז למען הבדיחות, אני אגיד לך משהו. יש 10 מיליון איש במדינת ישראל. מגוון דעות. נשמע כאילו 36 מיליון איש היום נמצאים במחאה. פתאום הייטקיסטים, פתאום מהנדסים, פתאום שירק עולם. יש את אותו דבר גם בצד השני, אבל אין לו... איפה הם? בגבעת שמואל היה כנס. תקשיב לי, בגבעת שמואל היה כנס של משפטנים? מישהו הציג את זה? האמת שהיא הייתה אצלנו פה בתוכנית, הייתה אצלנו פרופסור טליה, אבל בוא ניתן לשמור. כמה היו, כמה, סתם מעניין. מה זה משנה? אנחנו זוכרים. בוא ניתן לשמור. מה זה משנה? איפה הפגנת המיליון של תומכי הרפורמה? איפה הם? ואתה חושב... הם הפגינו ב-1 בנובמבר ויצאו להצביע. נכון, 2.5 מיליון. עכשיו צריך להגיד משהו מאוד ברור. לנתניהו מזכירים כל הזמן את העמידה על הכנסת בהפגנות אוסלו. זוכר את התזכורת לנתניהו? לא הייתה שם... העמידה במרפסת, אבל מה, עכשיו אתה עושה הנחות לאולמרט. ביבי בוגד, ביבי אמר, רבין בוגד את המילה הזו, לא. אני זוכר את המשפט, רבין לא בוגד, רבין טועה. יפה, אבל פה אומרים ביבי בוגד, ואף לא, אחד לא אומר ביבי מילה. בוגד. קטי, מה? הראו את זה מיליון ואחת פעמים בכל הרשתות. לא, לא, לא. אריה, לא, שים לא, לב לא, מה לא. שאתה עושה. הסלחנות לא. הזו והבדרנות לא, הזו יכולה באמת להוביל למעשה... כמו שאני זוכר שביבי אמר, הוא לא בוגד, הוא טועה, ככה אני זוכר טוב, מה אומרים היום. טוב, בואו נתקדם, קטי, בואו שנספיק גם את הנושא הזה. אנחנו עוד לא חודשיים ממשלת ימין מלא על מלא, ונראה שכל העסק קצת... מתפרק קצת, כי אנחנו שומעים את סמוטריץ' אומר לגלנט, לא מתאים לך הסידור, שים את המפתחות. שומעים את בן גביר אומר, עכשיו לקיים את ההסכם הקואליציוני, להעביר את מג"ב איו"ש אליי. מה קורה? הימין מלא מלא הזה יכול לאתגר אתכם. לא, אני לא חושבת שזה נמצא במצב כזה של ממש לפרק, וזה תמיד עד שהדברים מתיישבים, כל אחד מנסה למשוך את זה, וזה הכי טבעי שבעולם, שהסמכויות יהיו אצלו. אני חושבת ששיתופי פעולה שיהיו בהמשך, יהיו כל כך טובים, שאנחנו באמת נראה ממשלה של ימין על מלא. מה שהבטחנו לבוחרים, זה בדיוק מה שיהיה. אבל טוב, צריך להגיד שהימין על מלא הזה מאתגר אתכם. כי נכון. בסוף זה יש הבדלים מאוד דקים, אבל כל אחד רוצה למשוך לכיוון שלו. ועל מה שדיברנו פה מקודם, יש חוסר אמון מאוד מאוד גדול בתוך המערכת הפוליטית. זה משהו שלא היה, ואנחנו חוזים אותו, הולך וגדל בשלוש שנים האחרונות. ואפילו העצירה הזאת, באמת הבסיסית, שבוע, שבוע תדברו, אף אחד מהצדדים לא באמת מוכן לבוא אליה בנפש חפצה. אבל אני אומרת לך, שרית, לא אני אומרת לך חד משמעית, כמי שמכירה את הליכוד שנים רבות, אני הרי גדלתי לתוך הליכוד, מתנועת הנוער, ביתר, אי אפשר להגיד לי שהייתי במקום אחר. תמיד הייתי באותה תנועה שנים רבות, ואני מכירה אותה מכל הצדדים שלה. ת
תמיד, תמיד ידענו לשבת ולהידבר. תמיד ידענו לתת... אבל אתם לא חוששים שביום שני זה יהיה מאוחר יותר, קריאה ראשונה, את רואה את הרחובות, אנשים יוצאים, אנחנו יכולים לאבד חצי מהעם, אוכלוסייה כן, עובדת, יש... תורמת. אבל אני יכולה להגיד לך על אותו דבר, קרן, שאני מסתובבת, אבל אני לא מסתובבת, את יודעת, בכיכרות. אני מסתובבת בסופר, בחנויות, באירועים, ואני שומעת את אנשי הליכוד אומרים, אוי ואבוי לכם, אתם לא תחזרו בכם. זה מה שהבטחתם לנו, אנחנו נתמוך בכם, ואם לא תעשו את זה, אז אנחנו לא נמשיך לתמוך בכם. אתה שומע את זה בכל מקום. חברת הכנסת קטי שטרית. הציבור אומר לנו להמשיך עם זה ולהמשיך. היה סקר שלא כל הציבור שלכם אומר. להידבר, לא להפסיק את החקיקה. 50% מהחבר'ה בתור אומרים לך את ההפך. להידבר, לא להפסיק את החקיקה. אבל אני רוצה ממש... אני איתך בעניין הזה לגמרי. ואתה יודע מה? אריה, תעשה סקר בקרב כל חברי הליכוד שיושבים היום בכנסת ישראל ובממשלה, ואתה תשמע אותם אומרים, בואו לשולחן. חוץ מיריב לוין. בואו נדבר. לא, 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 אתה עושה לו. גם יריב לוין. חברים, זה לא נכון. יריב לוין. כלומר, אפילו לא דקה. שניהם קראו להידבר תוך כדי מהלך החקיקה, זה מה שעושים בכנסת. בואו נשים נקודה, חברת הכנסת קטי שטרית, בכן או לא? האם השמועות שיש חתול שחון בין יריב לוין לבנימין נתניהו? בשום פנים ואופן לא. יש שם שיתוף פעולה, הדוק של הרכבת הממשלה ושל חברות. אני חושב שזה ספין שמגיע מכיוון ביבי. אוקיי. כי לא נעים לו. אנחנו מסכימים. חברים. זה פשוט לא נעים לו. אנחנו חייבים להתקדם. מהתגובות באמריקה, מהתגובות באירופה, מכל המוסדניקים והשבקניקים שיוצאים נגדו. אני לא כך מסכימה, הלכתם רחוק מדי. בירושלים. עוד שאלה אחת, מוכרח לשאול את קטי. איזו הזדמנות, עד שאני רואה אותה פעם בשבוע. טוב, אז בירושלים אנחנו חייבים לסיים. בליכוד הרבה מאוד שנים. זה אותו ליכוד של בגין? תקשיב, הנהר... שהוא זורם, נמצא באותו מקום. זה לא אותו נהר. זה לא אותו נהר. אתה זה אותו אריה. הכל משתנה. מפלגת העבודה שהקימה את המדינה. היא אותה מפלגת העבודה. אז זה לא אותו ליכוד. זה לא עניין של אותו ליכוד. אנחנו רוצים לעבור להפגנת הימין בירושלים. נכנסים צעירים, נכנסים אנשים אחרים. ולהגיד ערב טוב לאורי. זה לא אותו ליכוד. זה אותו ליכוד. אנחנו איתך, חברים. אנחנו עם אורי חיים בהפגנת הימין. למען ידברו את אורי השידור שלך. אהלן, קרן, ערב טוב. אנחנו כאן בסמוך לגן הפעמון בירושלים. הפגנת הימין בעד הידברות, כמו שאת אומרת, הפגנה שקוראת למעשה לקיים הידברות, אין מדת לקריאת העם. ימין בעד הידברות, אלה חלק מהשלטים שאת רואה כאן מאחוריי. הצפי הוא ל-300 בני אדם, וגם לאנשים בכירים בעבר, גם במערכת הפוליטית וגם הביטחונית שהגיעו לכאן. שר התקשורת לשעבר יועז הנדל מתעתד לנום כאן, גם יורם כהן, ראש השב"כ לשעבר. בינתיים נמצא איתי כאן פנחס ולרשטיין. שלום אדוני, שבוע טוב. שבוע טוב. כן, אתה חלק מהנואמים כאן, חלק מהמשתתפים במחאה הזאת. מה המסר שלכם תחילה? אני לא יודע מה זה שלכם, אני יכול להגיד שלי. אני שתומך במהלך של הסדרת המערכת המשפטית, כולל הפרקליטות ובית המשפט, חושב שקרע בעם מסוכן, ואני חושב שהנשיא עשה מהלך נכון, ואנחנו חייבים להתאחד. אני חושב שחלק מהציבור... זה סימפטום כל הסיפור של המאבק על המערכת המשפטית. יש פה פחד של חלק מהציבור כציבור חופשי שחושב ארוך טווח שהוא מרגיש מאוים. אני חושב שאנחנו זקוקים לכל חלקי החברה הישראלית ורק איתם אנחנו נמשיך לבנות את המדינה הזאת. אז אתה אומר, אדוני, השבוע בכאן רשת ב' שאחדות המדינה, ממש כמו שאתה אומר לנו עכשיו, חשובה יותר מהרפורמה המשפטית, זה למרות החוויה שלך מההתנתקות. אתה מציע למעשה שוב שהימין, נקרא לזה, יוותר? אני אגיד את זה כביטוי, ותרשה לי, האינטרס של החברה הישראלית גדול מכל דבר אחר. לצערי הרב, אני חושש. ואני מחלק בין הקבוצה של יאיר לפיד שעלולה להוביל לקרוס כאסטרטגיה של המדינה, בכלל לא בעיה הזאת. ואני מצפה מהקבוצה השנייה שתוביל, איך הם נקראים, הרשימה הממלכתית, להיות המבוגר האחראי, וכן, כולנו חייבים להצטרף לטוב או לרע למתווה הנשיא. כלומר, לא יהיה לימין את אהבתם ברדתם. אסור לנו לשפוך את התינוק עם המים. אסור בשום פנים ואופן. התינוק זה מדינת ישראל. בינתיים הממשלה מתקדמת בחקיקה למעשה. אני משוכנע שאם יתחילו לדבר זה יהיה אחרת. כל אחד דורש מהשני. תפסיקו. הגיע הזמן
גנץ ירים את הדגל ויבוא, אני פונה אליו, כמו שאני פונה לצד הימין. אני משוכנע שהאינטרס הלאומי מוביל אתכם. תתחילו לדבר, נוכל ללחוץ, להאט את הקצב של קידום המהלכים. אבל צריך להיות ברור שהאינטרס הלאומי חשוב, והוא אחדות המחנה יותר מכל דבר אחר. תודה רבה, אדוני. האינטרס הלאומי חשוב, אומר לנו פנחס ולרשטיין. אנחנו נמשיך להתקן מכאן, מגן הפעמון. תודה רבה לך, עמרי חיים, חברת הכנסת קטי שטרית, פנחס ולרשטיין. האיש שעבר את החוויה של ההתנתקות ואוסלו, דובר מועצת יש"ע לשעבר, אומר, אף רפורמה לא שווה את אחדות העם. חד משמעית, תראי, אנחנו רואים לאן זה, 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 זה הולך. זה הולך לאמירות כאלה, שהאמירות האלה יכולות להוביל למעשים, או יכולים להוביל למלחמת אחים, רק שבצד השני, כמו שאמרו... אבל אי אפשר תמיד להאשים את הצד השני. לא, לא, לא. אי אפשר להגיד הצד השני לא בא. צריך לעשות משהו אופרטיבי. תראי, גם בהתנתקות, בימי אוסלו, בימים הקשים ביותר של הימין, אף פעם לא דיברו על שפיכות דמים. אף פעם לא הרימו יד. אף פעם המילים לא היו מילים כאלה בוטות וכאלה מאיימות. ומה שוולרשטיין עכשיו אומר, שזה דבר שאני מסכימה, צריך לשבת. כי אף אחד לא מעוניין באמת ותמים בשפיכות דמים, חלילה וחס. זה הגיע הזמן לעצור, אני חושבת, את הפוליטיקה הזאת, המסורת הפוליטית החדשה שהשתרשה פה בשנתיים, שלוש האחרונות, צריך בן אדם אחד אמיץ, נכון? זה הכל. לא שכל אחד יקרא מהצד שלו. אבל כל אחד בקרא ואגו שלו. כל אחד קורא מהצד שלו. כל אחד מדבר לבייס שלו. אני חושב שהאיש הוא בני גנץ, שהיה הראשון אגב, שיצא לתוכנית וקרא להידברות לפני הנשיא, לפני כולם, לפני הימין ולפני השמאל. והתעלמו ממנו במחנה שהוא נמצא כרגע. וגם הממשלה התעלמה. שימו נקודה, הממשלה חייבים לסיים. הוא לא יושב ראש האופוזיציה. שיושב ראש האופוזיציה אומר 60 יום, תודה רבה. זהו, אנחנו עכשיו... שלא התאהבו בפוזיציה הזאת. אנחנו עכשיו עוברים לתמר אלמוג שנמצאת בהפגנה בתל אביב, איתך חבר הכנסת יואב סגלוביץ' מיש עתיד. יואב סגלוביץ' כאן במחאה. אתה יודע, שבוע נוסף של הפגנות, אבל האופוזיציה בתוך תוכה גם... אתה לא שומע אותי, אני אנסה לדבר בקול יותר, יש פה הרבה רעש מהמחאה. האופוזיציה בתוך עצמה מפולגת לגבי הצעדים הנכונים לעשות, אז איך אתם מתכננים להתקדם לאן שהוא? אני לא חושב שאנחנו באמת מפולגים, זו אמירה שהיא לא נכונה. אני נמצא בוועדת חוקה, אני חבר בוועדת חוקה, כל חברי האופוזיציה, אנחנו במאבק אחד בתוך הוועדה, זה המאבק בתוך הפרלמנט. בחוץ יש אירוע אחר, האירוע פה הוא לא אירוע פוליטי, הוא לא אירוע מפלגתי. כן, אבל ברמה של האירוע הפוליטי, כאשר מצד אחד יש דרישה לעצור את החקיקה ל-60 יום, מה שגורם לקואליציה להתבצר עוד יותר, התוצאה תהיה מחורותיים. תראו, הסיפור הוא מאוד פשוט. היה צריך לעצור את החקיקה הזאת לאור בקשות הנשיא, וזה לא נעצר. זה נכון ש... הנשיא לא ביקש לעצור את החקיקה, הוא ביקש בצורה חלקית, הוא אמר את זה. לא, אמר לעצור את החקיקה. מה שהיה שבוע שעבר זה עבודה בעיניים, בלשון בני אדם. ועדת חוקה המשיכה לעבוד במלוא הקצב. מחר, ביום שני הקרוב, עולה אותו חוק ראשון של רוטמן, אנחנו כבר בחוק השני. יש פה אירוע, אני אומר לכם, אירוע לא... מה תעשו ביום שני? תראו, נעשה, בסוף, מה שאפשר לעשות ביום שני, זה... זאת אומרת, אתה חושב, במילים אחרות, אתה חושב, חבר הכנסת סגלוביץ', שביום שני השינוי הוועדה לבחירת שופטים יעבור בקריאה ראשונה. תראו, אני לא יודע מה יהיה. עד יום שני, למרות זה נראה קרוב, יש עוד הרבה זמן, אנחנו רואים מה קורה פה בחוץ, ולא רק פה, בכל הארץ. אני חושב שבסוף יש איזו השפעה. אני חושב שהקואליציה משתמשת בשימוש בכוח מופרז, גם חקיקתי. אני חושב בסוף זה יתהפך גם עליהם. אבל באופוזיציה, ממש במשפט סיום, אתם תעשו איזשהו שינוי עמדות, יותר תאום ביניכם, מתוך הבנה שהדרישה לעצירת חקיקה לא עזרה? הדרישה לעצירת חקיקה קיימת, אנחנו נאבק בפרלמנט, נאבק ברחוב, נאבק בכל מקום. אני פה כאזרח עכשיו, לא מתוך הפרלמנט, מחר בבוקר, 9:30, מתחיל המאבק הנוסף. זה מאבק משולב פה, בכל מקום, ונמשיך אותו בכל הכוח. חבר הכנסת יואב סגלוביץ', תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. קרן, אנחנו מוצאים את השידור עליי. תודה רבה לך, תמר אלמוג, והצטרפה אלינו עכשיו מיכל וולדיגר, סגנית שר האוצר. ערב טוב, מיכל. ערב טוב, שבוע טוב. שבוע טוב. תראי, רציתי לדבר איתך על היוזמות שלך לקיצור התורים בבריאות הנפש, אבל מה לעשות שהמחנה שלך מגדיר את התקופה הזאת, רפורמה קודם כל ורק אחר כך הכל. לאן אתם דוהרים כשאתם רואים שכמעט חצי עם בחוץ מתנגד לרפורמה? קרן, אנחנו לא דוהרים לשום מקום. אנחנו הולכים. הצערנו קבל עם ועדה. לפני הבחירות, במהלך הבחירות, וכמובן עכשיו, שאנחנו צריכים את השינוי הזה. לא מהפכה, לא הפיכה, שינוי במערכת המשפט,
ואתה, אני, טוב שהזכרת והתחלת להגיד על בריאות הנפש. אני, הדגל שלי הוא בהחלט בריאות הנפש, בכלל אנשים עם מוגבלות. ותארי לעצמך שאני עכשיו באמת ייצרתי שנתיים ו-20 שנה אני בתוך התחום הזה, ואז אני מגיעה באמת לתפקיד הנחשף הזה, ואז לא נותנים לי לעשות כלום. היועץ המשפטי אומר לי, לא, בית המשפט אומר לי ככה, ואני לא יכולה לעשות שום דבר. אבל מחוץ לכללי המשחק הפוליטיים של מדינת ישראל, בניגוד להוויה של מגילת העצמאות, לשנות את חוקי המשחק. אוי, וואו, אני בכלל. יש שקוראים לזה. לאן לקחת אותנו? זה לא אני, זה הטיעונים שמשמיעים כנגד הרפורמה. קרן, קרן, אפשר להשמיע טיעונים מפה ועד הודעה חדשה. בית המחוקקים, רשות המחוקקת, עצם מהותה היא לחוקק חוקים. עצם מהות, זה התפקיד שלה. בא בית המשפט, והוא בעצם מחליט שהוא גם הרשות המחוקקת, הוא גם הרשות המבצעת. לא, אבל הוא מודע ביקורת על חוקים שהם חושב שהם לא חוקיים. ומי נתנו את, מי נתנו כסמכות? הרי אריה, מי כמוך יודע שבית המשפט כוחו נולד מאן שהוא, הוא לא נולד מכלום. לא, ודאי. הוא נולד מחוק. איזה חוק מאפשר לו לעשות את זה? אנחנו רוצים היום שהחוק יאפשר לעשות את זה. ואתם רוצים שהממשלה תבחר את השופטים? אנחנו רוצים, הגיוני לדעתך? ונראה לך, תראה לי מדינה אחת בעולם שהשופטים בוחרים את עצמם. במיוחד, במיוחד, יש שלושה שופטים. לא, יש להם אבל זכות וטו. אי אפשר להעביר שום שופט בלעדיהם. אז תבטלו את שם את הווטו, ואל תיקחו מהיתרון. אבל אני יכול לומר שזו סיסמה שלכם. זה לא סיסמה שלנו. היא מטעה את הציבור. שלושה שופטים בוועדה של 9, זה שליש. לא בוחרים את עצמם. אריה, אני אסביר לך מה אני מתכוונת. ואתה יודע את זה היטב. אני לא מטעה אף אחד. אם מי שמטעה, לא רוצה להגיד אתה, אבל בהחלט הצד השמאלי של המפה. היום לשופטים יש זכות וטו. אז תבטלו את זכות הווטו. למה לקחת רוב? היא לכך ובהתאם לזו. בהחלט. ואני שוב אומרת, אני שומעת כל הזמן בתקשורת, אני לא שומעת את זה מהוואטסאפים שאני מקבלת, ממכתבים שאני מקבלת. אגב, אני חייבת לומר לך שעושים פה כל מיני מכתבי עורכי דין, מכתבי הפסיכולוגים, מכתבי, את יודעת כמה מכתבים אני מקבלת, ואז אני אומרת להם, רגע, למה אתם לא יוצאים בתקשורת? למה באמת? למה? כי אנחנו מפחדים. ממי? אני אגיד לך ממי. אתם השלטון. באוניברסיטה, לא, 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 לא. אנחנו השלטון שקצצו לו את הידיים ואת הרגליים, וכל דבר שאנחנו רוצים לעשות, אסור. אתם השלטון לגמרי. כי המדינה מתפרקת, כי גנבנו את הדמוקרטיה, כי אנחנו הולכים להרוס פה. את סגנית במשרת האוצר. הבן שלי לומד תואר שני, ומתכוון להמשיך הלאה בעזרת השם לדוקטורט. מפחד לפתוח את הפה. מפחד לפתוח את הפה. לא, את לא קורבן. את לא קורבן. אין מה לפחד. את לא קורבן. אתה גם לא קורבן, אריה. וגם המדינה לא קורבן. אני לא מתקרבן, את מתקרבנת. לא, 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 לא. מה שעושים פה בתקשורת, פתחתי את עיתון. מה עושים? פתחתי הבוקר עיתון. נו. פתחתי הבוקר עיתון. הבוקר? במקום שבת? שבת. מותר לקרוא עיתון? לא במקום, זה לא במקום שבת. שבת היא מותר, מותר לקרוא. לא במקום. סתם. פתחתי עיתון השבת, וכל מה שראיתי, אנשים הולכים להיות פה טליבן, והגברים הולכים לגנוב להם את זה. וכולם, כל העיתון זה רק בכייה. איפה כתוב טליבן? כי אני בעיתונים שאני קורא לא ראיתי טליבן. חברת הכנסת וולדיגר, את גם סגנית במשרד האוצר. אתם שומעים את הכלכלנים, אתם רואים את חברות ההייטק, אתם רואים שכבר כסף יוצא מישראל. הבנקאים, מנכלי הבנקים. זה לא מפחיד אתכם? קרן, קרן, בואי. אנחנו, באמת, אני יושבת מבוקר עד ליל, ישנה אולי שעתיים בלילה, יושבת במשרד האוצר, מגיעים אליי כלכלנים גם מהצד הזה, אבל תתפלאו, יש גם מהצד האחר. איפה הם? למה הם לא יוצאים? אני מסבירה בתקשורת, אתם לא צריכים לפחד. כותב לי בוואטסאפ, פרופסור שמלמד באוניברסיטה אחת, אומר לי מיכל, הנה תגידי את זה ותגידי את זה ותגידי מה פתאום, אנחנו לא, וכו וכו וכו. אבל כסף כבר יוצא. למה אתה לא יוצא? הוא אומר, אני מפחד. אוי, לא, לא, זה לא נכון. אריה, אתה יכול להגיד 20 פעם לא, אני יכולה לראות לך, אבל אני אחזור ואגיד לך. אין ספק שזה נובע. אתם הרוב במדינה, מה יש לפחד לפחד? אם אנחנו הרוב, תנו לנו להתנהג כמו רוב. אם אנחנו רוב, תנו להתנהג כמו רוב. אתה יודע, אריה, מה שאתה אומר עכשיו? אתה אומר שהמיעוט כופה על הרוב. כי אנחנו, אם אנחנו הרוב, והרוב אומר, הכל בסדר, תירגעו. אבל לפי הסקרים, גם מצביעי הליכוד לא מעוניינים ברפורמה הזאת. אני לא מבין מאיפה הפחד הזה של האנשים ששולטים במדינה. בדיוק, אין לי פחד. עזרו עוז. עזרו עוז. תביאו, תעשו הפגנות בעד הרפורמה. יצאו לרחובות. בוא נדבר על פוליטיקה גם. תכתבו עצומות. קדימה, חבר'ה, מה אתם מתקרבנים? ממי אתם מפחדים? מי מאיים עליכם? אני רק אענה ואומר שבהחלט זאת נבואה שמגשימה את עצמה. להגיד לך שאני לא חוששת, אני חוששת, אבל אני חוששת עוד יותר, עוד יותר, שלא נצליח להעביר את הרפורמה. טוב, אולי מילה אחת. ואז כולם יגידו, יופי, עוד פעם, הימין בחר ימין וקיבל שמאל, ואותנו, אז לא יהיו פשרות? לא יהיו פשרות? אני לא אומרת שלא יהיו פשרות, אבל אני אומרת, כן, אני קוראת גם ליאיר לפיד, וגם לגנץ, ולכולם, בואו תיכנסו לוועדה, לבית המחוקקים, שם המחוקקים. הם נכנסים לוועדה, אבל שלא מקשיבים להם שם. הם שולחים את כל החברי כנסת. דווקא גנץ הופיע בוועדה, ראיתי אותו מדבר שם. לא, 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 לא. בואו נסיים בשאלה. את לא ראית, את החמצת.
הוא ישב בוועדה של שמחה רוטמן, ודיבר שם, נתן נאום יפה מאוד. אני יודע, נתנו לו לדבר גם, לא קטעו אותו, לא זרקו אותו. אם אתה רוצה לדבר, יש איך לדבר, אני לא צריכה ללמד את גנץ, איך מדברים. ממש בשני משפטים, במידה חברת הכנסת וולדיגר. כן, אני בעד הידברות, אני לגמרי בעד הידברות. אני חושב שאפשר, וחובה לדבר. הידברות שתוביל לשינוי ברפורמה, או רק לשם הדיבור? רגע, יש תנאים מקדימים? לא. כל דיבור הוא למען להביא את המקום. יפה. שאלה אחרונה ממש לסיום בעשר שניות. יש קונסנסוס באולפן הזה. רגע, גולן, ממש שאלה אחרונה. אני איתך בעניין לגמרי. לסיום, במידה וסמוטריץ' לא מקבל את סמכויות המנהל האזרחי, אתם תפרשו מהקואליציה? לא, לא, קרן. הוא יקבל. יש הסכמים. תודה רבה. בלי סמכות אין משילות. כדי שנוכל להתקדם. תגידי, זה נכון שלא בא הרבה לאוצר? אורי, אנחנו מוכרחים לסיים, תודה רבה. ראיתי בעיתון שלא מופיע מספיק באוצר. מופיע, אין לי מושג על סמך מה קראת את זה, או מי שכתב את מה שכתב, מגיע בלי סוף. חברת הכנסת וולדיגר, תודה לכולכם באולפן. ואל תפחדי כלל. להגיד ערב טוב לחבר הכנסת אייזנקוט. גדי אייזנקוט. שבוע טוב. לפני שנדבר על המחאה, על הרפורמה במערכת המשפט, אני רוצה לדבר איתך על קרב הסמכויות במשרד הביטחון, בין סמוטריץ' לגלנט. נקודת הרתיחה הייתה בפינוי הכרם השבוע. הדברים האלה שראינו יכולים להשפיע על התפקוד של צה"ל? קרב הסמכויות במשרד הביטחון מתרחש בימים המורכבים ביותר, אולי התקופה הנפיצה ביותר שאני מכיר ב-20 שנים האחרונות, מפגש של הרבה מאוד איומים, ואני מצטער מאוד שהקרב סמכויות הזה קורה בתקופה כל כך מורכבת. ההיכרות שלי עם המערכת היא הרבה מאוד שנים. החיכוכים האלה פוגעים באפקטיביות, פוגעים בסדרת הפיקוד, ופוגעים ביכולת לבצע את המשימה בצורה ראויה. אז איזה ברירה יש לראש הממשלה? אם סמוטריץ' אפילו אומר, אם זה לא מתאים לגלנט שישים את המפתחות, אתם המחנה שהם מכרים אותו. אז מה הוא אמור לעשות? ההחלטה היא שגיאה חמורה מאוד. אפילו הייתי אומר עיוולת, כי זה פוגע באפקטיביות של המערכת הביטחונית לממש את המשימות שלה. ולכן מה שצריך לעשות זה לחשוב מחדש. אני הייתי ממליץ כמובן לבטל את ההחלטה הזאת ולהשאיר את אחדות הפיקוד במשרד הביטחון. משרד הביטחון וביטחון המדינה הוא לא מקום לעשות בו קוניונקטורה פוליטית וסידורים כאלה ואחרים כדי להרוויח את הרגע. תראה, אנחנו בתקופה כזאת שכולם עושים שימוש בצהל ובכוחות הביטחון, גם מתנגדי הרפורמה שגונבים טנק, נגמש, משתמשים בשכול, אומרים לא להתנדב לצבא, וגם מהצד השני אפילו יש חברי כנסת שקוראים לראש השב"כ פקיד, השר לביטחון לאומי רוצה לפטר את המפכ"ל. אנחנו לא יותר מדי מתעסקים עם צהל וכוחות ביטחון בצורה כזאת שיכולה ממש לסכן את המדינה? צהל חייב להיות מחוץ לוויכוח הפוליטי. צהל הוא תעודת הביטוח של מדינת ישראל. לכן צריך להשאיר אותו מחוץ לשיח, גם בתוך ריב הסמכויות וגם במחאה החיצונית שיש במדינת ישראל. אז כשאנחנו רואים קצינים שמשתמשים בעצם בתרומה שלהם למדינה, ומרימים דגלים של היחידות שבהם לחמו, אתה חושב שזה לא נכון לעשות את זה? הייתי שמח מאוד אם זה לא היה, למרות שבהוויית החיים במדינת ישראל קשה מאוד לנתק את זה. צריך לנתק את צה"ל מהוויכוח הזה. בוודאי לא לקרוא לראש שב"כ, שהוא גיבור ישראל, אני מכיר אותו עשרות שנים, המפכ"ל הוא איש עז נפש, לתת להם את הכבוד, ובעיקר לצפות שהם יבצעו את המשימות שלהם וישמרו על כולנו. תראה, אתה בין הראשונים שקראת לצאת ולהפגין, אמרת נביא מיליון מפגינים לרחובות נגד הרפורמה במערכת המשפט, הציבור כאילו עשה את שלו. ועושה רושם שיש פה ציבור שלם שהוא עדר בלי רואה, בלי מנהיג, באופוזיציה, אתם לא מצליחים אפילו להסכים בנוגע לתגובה שלכם למתווה הנשיא. אז מה אמור לעשות אותו ציבור שמחפש מישהו שיסייע לפתור את ה... אני קורא ממש בדקה 90 לכל ראשי המפלגות, ובעיקר לראשי הקואליציה ולראש הממשלה, לענות לדרישת הנשיא. זה יהיה אירוע חמור מאוד, לדעתי, אם יביאו את הקריאה הראשונה ביום שישי, במציאות של שסע חברתי עמוק, של תוכנית שהוצגה בלוח זמנים קצר מאוד, היא גורמת לשסע עמוק מאוד בחברה הישראלית, והדבר הנכון יהיה שראש הממשלה יגלה מעורבות למרות ההנחיה שלא ייגע ברפורמה אז עצמה. אז רגע, היועצת המשפטית לממשלה טועה כשהיא לא מאפשרת לו לפעול כדי להביא להסכמות והידברות גם עם האופוזיציה? יש פה אירוע הרבה יותר רחב מאשר רפורמה משפטית. יש פה אירוע שנוגע לביטחון הלאומי ולחוסן הלאומי של מדינת ישראל, והייתי מצפה מראש הממשלה לנקוט עמדה ולהביא לתחייה של חקיקת הבזק הזאת כדי למנוע
אירוע חמור מאוד. לדעתי הגעה ביום ראשון, יום שני לקריאה ראשונה היא אימור. אף אחד מאיתנו לא יודע לאן זה יכול להתפתח, והמחשבה שנגיש קריאה ראשונה ואז נדבר היא אימור, כי יש פה שסע עמוק, ומי שחושב שהמפגינים מדי ערב וגם הלילה זה חבורת פריבילגים שבאים לעשות הפגנות, הם טועים. מדובר באנשים שמפגינים מדם ליבם, פטריוטים ישראלים וממשיכי הדרך של מי שהקים את המדינה הזאת. אז בוא נחזור למה שאמרת. ביום שני יש קריאה ראשונה בכנסת ישראל. מה אפשר לעשות? נדמה שבצד השני לא ממש מחכים לעצור את הרפורמה ולא מחכים לבטל את הקריאה הראשונה. יש משהו אופרטיבי שאתה אומר, יאללה, מחר בבוקר, כל ראשי האופוזיציה ובקואליציה אצל הנשיא בשעה מסוימת? לצערי, אני לא מזהה מפגש משום שיריב לוין ושמחה רוטמן לא מוכנים לעצור אפילו לדקה אחת, והנקודה השנייה זה הרצון שלהם להשיג שליטה פוליטית או פוליטיזציה בוועדה למינוי שופטים, לכן אין נקודת מפגש. כולם צריכים להתעשת, קואליציה, אופוזיציה, אבל בעיקר קואליציה. אבל אין פתרון, כי מצד אחד יש את יאיר לפיד, שאומר 60 יום לעצור את הרפורמה. מצד שני, יש את בני גנץ, שדי עושה צעד אחד קדימה, שתיים אחור, ברור שהוא יותר מתון, אבל לא ממש מוביל למשהו אופרטיבי. אנשים בבית צופים עכשיו, אנשים יוצאים להפגנות, רוצים לדעת, יש דרך כדי שגם הקואליציה וגם האופוזיציה יגלו אחריות למען הציבור? הקריאה של בני גנץ הייתה מאוד אחראית. הוא קרא להתכנס מיד ללא תקנים, ללא תנאים, עד שיעלה השן לבן, ובשלב הדיבורים לעצור את החקיקה. יש דיבורים מאחורי הקלעים? יש דיבורים בשיחות פרוסדור, לא שיחות רציניות שאני מכיר וחבל. הדרך למנוע מציאות שאף אחד מאיתנו לא יודע לאן זה יתפתח, זה להגיע מחר לבית הנשיא בלי תנאים, לדבר, לעצור את החקיקה. אני חושב שזה יהיה הצעד הראוי והנכון, גם אם רוצים להוביל רפורמה שהיא מוסכמת על ידי חלק גדול מחברי הכנסת ואזרחי מדינת ישראל. יש דברים ברפורמה הזאת שמקובלים עליך, שבעיניך צריך לתקן אותם? מה המתווה שאתה היית מציע? יש מרכיבים שמקובלים עליי, מרכיב אחד לא מקובל עליי. זה ליצור פוליטיזציה של הוועדה למינוי שופטים והשתלטות של המערכת הפוליטית על מערכת המשפט. פרט לזה אפשר לדבר על הכל, ואני מניח שברגע שישבו, ימצאו הרבה מאוד מרחבי הסכמה. ממש דקה אחת על הנושא של המפלגות החרדיות, שרוצות מאוד את הרפורמה בגלל פסקת ההתגברות, בגלל חוק הגיוס. היית רמטכ"ל וגם אמרת השבוע, אי אפשר לגייס חרדים בכוח לצבא. מה כן אפשר לעשות כדי לפתור את הסיפור של חוק הגיוס, ולהצטרף בעצם אל המפלגות החרדיות בעצירת הרפורמה? אם יהיה חוק עוקף גיוס, זאת תהיה בחייה לדורות בחברה הישראלית. צריך לדבר, צריך לדעתי להגיע למתווה שנקרא שירות לכל, שבו יש שירות בצהל, שירות לאומי, שירות אזרחי ושירות בקהילה, ואם נשב נגיע גם פה להסכמות. אם מישהו מעלה על דעתו שהוא יעשה חוק יסוד לימוד תורה ויעקוף את חוק הגיוס, לדעתי זאת תהיה טרגדיה לכל עם ישראל וגם למפלגות הדתיות. חבר הכנסת אייזנקוט, תודה רבה לך שבאת לאולפן שלנו. תודה. זהו, אנחנו מסיימים. עכשיו כותרות חדשות השבת עם טלי מורנו. שבוע טוב שיהיה לכם.